ערב טוב. ברוכים הנמצאים. היום בעזרת השם, חלק ממה שנדבר עליו זה נדבר גם על עניין הפחד, שבמרכז שיחתנו נגיע למשפט שרבי נחמן מכניס בתוך הסיפורי מעשיות, בתוך הסיפור שממנו נצטט, הוא אומר, כשנכנסים לגן ורודפים אותו, אין צריכים לברוח כלל. עוד מעט נראה את ההקשר. רק אומר שאם בן אדם היה יודע להתחבר אל מימד השקט הפנימי שלו, אל המימד הבוטח, אל המימד השלב, אל המימד של האמונה והביטחון האמתיים, אז זה לא רק שהוא היה חוסך מעצמו רדיפה גדולה, והיה חוסך מעצמו הרבה טלטלות והרבה רעש חיצוני, אלא הוא היה גם נותן שקט לרודף בעצמו. זאת אומרת, שהרבה פעמים אנשים בסביבתנו הם מופעלים על ידי חוסר השקט שלנו ועל ידי הפחדים המשודרים שלנו. זאת אומרת, שהיכולת להתחבר אל מימד השלווה שבתוכי, זה לא רק נתינה עבורי, זה גם בעצם נתינה עבור עוד מעגלים רחבים. זאת אומרת שזה כביכול לעשות חסד עם מי שרודף אותנו, על ידי שאנחנו מתחברים אל מימד השקט שבנו, שאז בעצם גם הוא לומד לדעת את מקומו. והרבה פעמים אנחנו לא צריכים לא לתקוף ולא לסגת, אלא רק לדעת את הנקודה הזאת של להישאר במקום. עכשיו, הסיפור שממנו אני אקרא עוד מעט, זה סיפור של רבי נחמן מעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו. הסיפור מתחיל על בן המלך, זאת אומרת, המלכה ילדה תינוק, ובאותו זמן ילדה גם אחת המשרתות בבית המלך, והמיילדת שרצתה לראות האם בכוחה לאפשר שינויים קוסמיים על ידי פעולה אווילית מסוימת, אז מסופר שהיא החליפה את התינוקות. זאת אומרת, תחשבו על זמן שאין עוד את אמצעי זיהוי של ימינו, ומניחה את התינוק של בן השפחה ליד המלכה ו... כן, את התינוק של המלכה ליד בן השפחה. והיא, לכאורה דבר כזה, אמורים לשמור בסוד לגמרי, אבל רבי נחמן אומר לנו שהיא סיפרה את זה רק לבן אדם אחד. והשביע אותו בסודי סודות שלא יספר את זה לאף אחד. הבן אדם האחד הזה, לכמה אנשים סיפר את זה? גם לאדם אחד. והשביע אותו שלא יספר לאף אחד, וגם הוא לאדם אחד, עד שכל הממלכה ריננו, אודות העניין הזה שבן המלך הוא בעצם מוחלף. אז זה שתדעו שאתם מספרים סוד למישהו, אז אותו אחד לא מספר את זה לאף אחד, חוץ מלבן אדם אחד, וגם הבן אדם האחד הזה הוא דיסקרטי לגמרי, חוץ מאשר לבן אדם אחד. ואם אתם רוצים לדעת אם זה נכון או לא, תסתכלו על עצמכם, איך אתם משתמשים בסודות שמפקידים בידכם. לכן תדעו לכם, הרבה פעמים כשמישהו בא ומספר לי משהו אישי, סוד שמישהו אחר יפקיד בידו, אז יש לי איזו התכווצות בלב. למה? כי אני אומר, אם ככה הוא מתנהג בסודות של אחרים, הוא אומר רק לך אני אספר, אז הוא אומר שככה גם הדברים האישיים שלי שנמצאים אצל מישהו אחר, הם בעצם כל הדברים. כל הזמן עוברים הלאה. בכל אופן, הדיבור הזה הלך והתפשט עד שהגיע גם אל בן המלך, שהוא בעצם בן השפחה, והוא התחיל לרדוף את בן השפחה, שהוא בעצם בן המלך. והוא ממש גרם לו רעות רבות, ככה כותב רבי נחמן, עד שהוא נאלץ לברוח מהממלכה. עד שאבא שלו, שהוא בעצם בעלה של השפחה, הוא בעצם אביו החורג. הם צריכים להחזיק ראש פה בסיפור הזה. מישהו הנסיך הוא בעצם בן השפחה. והוא בעצם גורם רעות
לבעלה של השפחה ולבן שלו, הוא גורם רעות לאביו הביולוגי ולבן המלך האמיתי, שהוא כרגע יודל בבית השפחה, והוא נאלץ לברוח מן הממלכה. ואבא שלו, לפני שהוא משחרר אותו לדרכו, אומר לו, יאי בני, אמנם רבי נחמן לא משתמש בשפה הזו, אבל זה נשמע טוב, ניאובי, אומר לו, תדע לך, יש פה סיטואציה מאוד קשה, הוא באמת רודף אותך בגלל השמועות הללו, עכשיו אני לא יודע אם זה נכון או לא, אומר לו ככה, אם השמועות הללו נכונות, ואתה לא הבן שלי, ואתה באמת היית אמור להיות הנסיך, יורש העצר, זה כואב מאוד שאתה ככה, לא רק שאתה לא בתפקידך, אלא שגם מגרשים אותך מהממלכה. ואם זה לא נכון, אתה בני האמיתי, בוודאי שזה כואב לי, שעל לא עוול בחפך, זורקים אותך החוצה מהממלכה. ונתן לו כסף, והבן הלך לדרכו. רבי נחמן מתאר את זה, שהוא כל כך כאב, את העוול הזה שנעשה לו, הוא כל כך כאב את המציאות הבלתי נסבלת, הוא כתב לקח את עצמו אל השתייה ואל הזנות. אלו שני הדברים, השתייה הכוונה היא אלכוהול, הכוונה שבן אדם לא יכול לשאת את התודעה, את העוול שנעשה לו, ואין לו שום דרך להסביר לעצמו את זה. מה בעצם גורם לבן אדם להתמכרות? יש כמה מנגנונים שגורמים לבן אדם להתמכרות, אבל אחד מהם זה מצב רגשי בלתי נסבל, שהוא לא יכול לשאת את החוויה היומיומית שאיתה הוא מתמודד. זה פשוט בלתי נסבל עבורו. ובנקודה הזאת, אז השתייה משנה לו את המצב רוח, וגם הזנות נותן לו תחושה של, תחושה מדומה, של קרבה, של אינטימיות, של עונג, אבל כמו השתייה, אחרי שזה מסתיים העניין, החלל שנשאר הוא רב יותר מאשר לפני זה, ואז בשביל להגיע לתחושה הבסיסית הזו של בסדר, צריך להגביר את השתייה, להגדיל את המנה, להגדיל את החוויה בשביל להשיג את אותו שקט. ואותו בן מלך מסתובב שהוא בעצם גורש ממקומו, הוא מתמודד עם, כפי שאמרנו, עם כאב רגשי בלתי נסבל, והדרך שלו בשלב הראשון להתמודד עם זה, זה על ידי אותה בריחה רגשית שתיארנו. עכשיו, זה לא סתם שהוא עם אותו, הוא גם, יש לו דיבור על זה, המחשבה שהוא, הדיבור הזה שהוא אומר לעצמו, נקרא את זה בלשונו של רבי נחמן, כן, וחרה לו הדבר מאוד לבן הנעל אשר הוא באמת בן המלך, על אשר נתגרש ממדינתו בחינם, כי הסתכל בעצמו למה ועל מה מגיע לי זאת להתגרש. אם אני בן המלך, בוודאי אינו מגיע לי זאת. ואם אין אני בן המלך, גם כן אינו מגיע לי זאת להיות בורח בחינם. כי מה חטאי ואורה לו מאוד, ומחמת זה לקח את עצמו אל השתייה, והלך אל בית הזונות, ורצה לבלות בזה את ימיו, להשתכר וללך בשירות ליבו, מחמת שנתגרש בחינם. זאת אומרת, הוא חווה חוויה רגשית של אי דין ולא דיין, שאין ערך לצדק ואין ערך למוסר ואין ערך לטוב. והמלך הנעל, אותו אחד שהוא במקור היה בן השפחה, תפס את המלוכה בחזקה, וכשהיה שומע שיש איזה אנשים שמרננים ומדברים על חילוף הנעל, היה מענישם ולוקם במאוד, הוא מלך בתוקף עוז. זאת אומרת, מה שאני רוצה לראות פה עכשיו את הנוכחות של הפחד, אצל המלך החדש, הוא בעצם בן השפחה. זאת אומרת, כל מי שרק מעז לדבר על התיאוריה הזאת, שיכול להיות שהוא מוחלף, הוא מעניש אותו מאוד. וגם זה שהוא גרם לבן המלך האמיתי להיות מגורש, זה מפחד. הפחד הוא אחד הדברים המניעים, המלשון מנוע או מניע
הכי חזקים שיש לנו בחיינו. אז רבי נחמן מתאר, ויהי היום ונסע המלך עם שריו לתפוס חיות, מה שאנחנו קוראים מסע ציד, הוא בא למקום נאה ונער מים לפני המקום ההוא, ועמדו שם לנוח ולטייל, והניח עצמו המלך לשכב. הוא בא על דעתו המעשה הנעל שעשה, שגירש את הבן הנעל מחינם, כי ממה נפשך אם הוא בן המלך, לא די שנתחלף, מדוע יהיה נתגרש מכאן. ואם אינו בן המלך, גם כי אינו מגיע לי לגרשו, כי מה חטא. יש לפעמים בן אדם שעושה חשבון נפש על מצבו ועל העוולות שעושה בחייו, לפעמים זה מגיע בתהליך יזום, ולפעמים זה מגיע שהוא נמצא בחלק הטבע בהרפאיה כזו. זה לא סתם שרבי נחמן מתאר פה את התיאור, וקודם כל הוא יוצא ליער לתפוס חיות, ושימו לב לפרטים, באו למקום נאה, ונער מים לפני המקום ההוא, ועמדו שם לנוח ולטייל. והניח עצמו המלך לשכב. זאת אומרת, לשכב שם בעשב, זה אומר להיות בהרפאיה. יש אנשים שיעשו את הכל רק לא להיות בהרפאיה. למה? כי ההרפאיה בעצם מציפה את אותן דברים שאנחנו מדחיקים ולא רוצים לפגוש. יש לפעמים, במיוחד עם בן אדם, גם כל אדם פגוע, הוא גם אדם פוגע, כל אדם מפוחד, הוא גם פוגע באחרים. הוא בא על דעתו, המעשה הנעל שעשה, שגירש את הבן הנעל בחינם. פה רבי נחמן מפרט לנו את העניין, כי ממה נפשך? אם הוא בן המלך, לא די שנתחלף, מדוע יהיה נתגרש מכאן? לא רק שהוא לא המלך באמת, אלא צריך לגרש אותו. ואם אינו בן המלך, גם כן אין מגיע לו לגרשו, כי מי חטא. היה המלך חושב בזה, הוא מתחרט על החטא, והעוולה הגדולה הזאת שעשה. ולא ידע לתת עצה לנפשו מה לעשות בזה. כי בסיטואציה כזו, אם בן אדם אין לו מושג איך לתקן, מה הייתם מצאים שהוא יעשה? מה יקרה לו עם השמות הללו נכונות? גם כשבן אדם יש לו חשבון נפש, הוא רוצה לתקן את דרכיו, הרבה פעמים לפעמים הפחד יותר גדול מהרצון לתקן. פה יש, ולא ידע לתת עצה לנפשו מה לעשות בזה, ואי אפשר לדבר מדבר כזה עם שום אדם להתייעץ. לא, רבי נחמן רומז לנו שבאמת אחד הדברים הכי מיטיבים עם בני אדם זה היכולת להתייעץ. היכולת לשמוע מישהו שהוא מחוץ לעצמי. יש יועץ שהכוח שלו באמת בחוכמתו, בניסיונו, בתבונתו. ויש לפעמים שמספיק קריטריון מאוד בסיסי, שכל מה שצריך, שזה יהיה מישהו שלא אני. רק פשוט מישהו מבחוץ, שישמע את הסיפור ויגיד את דעתו, כי עצם זה שהוא לא מעובב בתוך הוא יכול לומר לי מילים מתאימות. אבל בגלל שהסיפור הזה כל כך מביך, לא היה לו שוב, איך נאמר, ואי אפשר לדבר מדבר כזה עם שום אדם להתייעץ עם. זה גם פדיחה לספר איזה רעות, אנחנו אומר שהוא בעצם גרם הרבה עוולות לבן השפחה, שהוא באמת בן המלך, עד שהוא אף מהמדינה, והוא עשה את זה בדברים שאף אחד לא יבין שזה הוא. זאת אומרת, כל מיני הצקות, כי זה לא מכובד להציק למישהו בקטנוניות, אז מבחוץ לא ראו כלום, אבל מה שנקרא באופן בלתי נגלה, הוא הציק לו מאוד. בכל אופן, ונתעצב בדאגה מאוד. שימו לב לשילוב של המילים, נתעצב בדאגה. נתעצב בדאגה, זאת אומרת, הדאגה מעצבת אותו, מעצבת לו את המצב רוח, ואמר לשרים לשוק, כי מאחר שנפלה עליו דאגה, הם צריכים עוד לטייל. את זה רואים שלפעמים בן אדם יכול להיות במסיבה, בחגיגה, במקום יפה בחיק הטבע, וכשבאה עליו הדאגה, פתאום הכל לא רלוונטי. זאת אומרת, היופי,
השקט, הפסטורליה, הברכה הגדולה שיש לחיק הטבע להציע, ברגע שעולה הדאגה, החשש ממשהו, הדאגה יש לה כוח למנוע מאיתנו מלפגוש את הוויית הקיום. והרבה פעמים אנחנו כביכול לא מוגנים בפני הדאגה הזאת. לא יודעים מה לעשות. ונתעצב מדאגה מאוד. ואמר לשרים לשוב. כי מחר שנפלה עליו דאגה, הם צריכים עוד לטייל. וחזרו לביתם. כשחזר המלך לביתו, בוודאי היו לו כמה עניינים ועסקים, התעסק בעסקיו, ועבר מדעתו עניין ענן. זאת אומרת, הרבה פעמים בן אדם יש לו התעוררות לשנות את דרכיו לטובה. יש לו התעוררות לעשות פעולה חיובית. אבל, יש תרדות קצת על העניין הזה, אז הוא בעצם שוכח את הדבר הזה, והרבה החלטות טובות שקיבלנו בימי חיינו, הרבה דברים שרשמנו לעצמנו לתקן אותם, ולעשות בהם איזושהי פעולה שיכולה להיטיב את המצב, שכחנו את זה ברגע שחזרנו אל שגרת היום יום. עכשיו, הוא את אותה סיטואציה. אנחנו הרי קודם דיברנו על בן המלך האמיתי שגירשו אותו והלך אל השתייה ולזנות, וגם הוא יש לו סיטואציה שהוא בחיק הטבע, והבן הנעל שנתגרש אשר הוא בן המלך באמת, ועשה מה שעשה ובזבז מאותיו, פעם אחת יצא לבדו לטייל והניח לשכב. הדגש הוא פה לבדו לטייל, לטייל הכוונה זה לצאת מהשגרה, זה לצאת לחיק הטבע, ושוב חוזר הביטוי הזה והניח לשכב. ניח לשכב, זאת אומרת שהוא מרפא, מאפשר לדברים לצוף, מאפשר לתת מודע להתגלות, הוא בא לו על דעתו מה שעבר עליו. זאת אומרת, עולות לו התמונה של כל הצורה המעוותת שהוא בא חי בתקופה האחרונה, אומנם זה הכאב, זה הפחדים, זה השתייה והזנות, וחשב מה זאת עשה אלוקים לי. אם אני בן המלך, בוודאי לא ראוי לי זאת. ואם אני בן המלך גם כן אינו מגיע לזאת, להיות בורח ומגורש. ונתיישב בדעתו, אדרבה, אם כן ששם יתברך יכול לעשות כזאת, להחליף את בן המלך ושיעבור עליו כנל, אם כן הייתכן מה שעשיתי, וכי כך היה ראוי לי להתנהג כמו שעשיתי. התחיל להצטער ולהתחרט מאוד על המעשים רעים שעשה. זאת אומרת, יש זמן שאותם נתונים, זה מקור לתסכול עצום, שאומר אין דין, אין דיין, אלך בשירות ליבי, כפי שתיארנו קודם. ויש זמן שאותם נתונים, אומר, וואלה, אם הקדוש ברוך הוא יכול להביא לי סיפור כל כך מורכב, יש פה איזשהו תיאור של השגחה, יש פה דבר שהוא לא דבר של מה בכך. ובסוף אנחנו רואים, בסוף הסיפור, שנגיע אליו, כי בעצם הגיע, אני מספר רק נקודות מתוכו. מסתבר שהכל היה לטובה כמו בסיפור של יעקב אבינו ובנו יוסף הצדיק. אפשר להגיד שיעקב עבר הרבה כאב בחייו. כאב בסיפור שלו עם אחיו עשיו, כאב בסיפור שלו עם חותנו לבן, שזה היו פרשיות שנמשכו שנים. אבל הדבר שהכי כאב לו בצורה שאי אפשר בכלל לשאר ולתאר, זה היה אובדנו של יוסף הצדיק שנמשך 22 שנה. זה צער שאי אפשר לתאר אותו. עכשיו, הצער זה גם צער אמוני, זה להגיד ריבונו של עולם, אני מאמין שהכל לטובה, אבל באמת, למה? למה אני צריך לשאת כזה צער עד כדי כך? שחזל אומרים שב-22 שנה אלו, שיוסף לא היה איתו, נסתלקה ממנו רוח הקודש. כי חלק מהעניין של רוח הקודש, זה השראה, השראה אלוקית של שפע אלוקי שמגיע אלינו, וזה קשור בשמחה. וזה קשור בשלווה. בן אדם כל כך כואב את הצער שלו.
ויום אחד שמתגלה, זה בפרשת השבוע, שמתגלה הסיפור, זה אני, בעיניי פרשה הזו היא השיא של ספר בראשית, שיוסף פוגש את אחיו, זאת אומרת הוא כבר פגש אותם קודם, אבל שהוא מחליט להתוודע אליהם, והם מבחינתם נמצאים שוב בשיאו של מצב בלתי רצוי, זה נראה להם ההידרדרות הכי גדולה שהייתה להם בחיים, אח אחד נמצא כבר, זאת אומרת, יוסף בצעירותו כבר נעלם מהם, שמעון נמצא בבית האסורים, ועכשיו מאשימים את בנימין שהוא גנב את הגביע של יוסף, ורוצים לאסור אותו גם כן, והם מתחילים גם לעשות חשבון נפש, והם בעצם נזכרים בזמנים שבהם, הם חטאו כלפי אחיהם. למרות השנים הרבות שחלפו, לפעמים הקדוש ברוך הוא גורם לבן אדם זעזוע, והוא מתחיל לערער בדברים שהוא התחיק בזיכרונו, והוא בעצם מבין שהוא מביא אליו מאורעות שדי דומים לדברים שבהם הוא פגם בעבר. ובסוף, כשהוא מתוודע אליהם, ובסך הכל, שלוש מילים, אני יוסף אחיכם. תחשבו איזה התרגשות זו. לשמוע את המילים הללו. אני יוסף אחיכם. כל הצער, כל הכאב, כל האשמה העצמית על מכירתו. פתאום מתברר שהכל לטובה ואומר, לא אתם שלחתם אותי, לא, זה לא אתם, הקדוש ברוך הוא. זה היה הדרך שלו להביא אותי למצרים להיות מלך. ויכול להיות זמן בחיים שלנו שכל אחד מאיתנו מתי שהוא ישמע את המילים הללו. כל אחד מאיתנו יש סיפור על דברים שהתנהלו בחייו שלא לפי רצונו. כל אחד מאיתנו יש סיפור על דברים כואבים שאינם פשוטים בכלל. עם טרוניה, עם כאב, עם צער. ולפעמים זוכים להתבהרות הזו, בדיוק כמו שהכל בבת אחת הובן להם, לאחים של יוסף, אחרי זה ליעקב אבינו, תחשבו על ההתרגשות שבאו להגיד לו שעוד יוסף חי, הוא מלך במצרים. כתוב, ויפוג ליבו. זו התרגשות שאי אפשר בכלל לשער ולתאר אותה. אז ככה גם כן, אנחנו עוברים בחיים מצבים שנקראים היכלי התמורות. זאת אומרת שהעבד פתאום הופך להיות מלך, המלך הופך להיות עבד. והילד הטוב שזה, שפתאום נמכר לעבד. וכשיש לנו את האמון, אנחנו מאפשרים לסיפור להתגלות. והרבה פעמים בעצבות שלנו ובכאב שלנו ובפחד שלנו, שמא משהו לא טוב יקרה, או שכביכול יש עוד כוח שפועל בעולם שהוא לא לטובתי, אנחנו כביכול מעכבים את הופעתו של הטוב. עכשיו זה לא נועד, אלו לא מילים שנועדו להחליש או לגרום לבן אדם שמסכן, לא רק שהוא מתמודד עם חוויית הפחדים והצער שלו, עוד מאשימים אותו שבזה שהוא מצטער, או פוחד, או מרע את מצבו. זה אין הכוונה להחליש, אלא הכוונה היא לדעת שבאמת, אם בן אדם מצליח להתחבר אל אותה נקודת אמונה, אל אותה נקודת שקט פנימי, שהכל מושגח לטובה. זה לא קל, זה לא פשוט. עובדה שאנחנו רואים גם על יעקב אבינו, שעוד לא היה במקום הזה. אבל אם זוכים, ואפשר לבקש על זה, להתפלל על זה, למצוא את אותה נקודה. בכל אופן, גיבור סיפורנו, שזה בן המלך האמיתי שגורש מהממלכה, יום אחד הוא חולם שאם הוא רוצה לחוס על עצמו, אז שילך לעבודה הראשונה שמציעים לו, יקבל אותה על עצמו. הוא הולך לעבודה הזו, מציעים לו להוביל בהמות, ובעל הבית מאוד מתאכזר עליו ומקפיד עליו, ובאמצע הדרך שתי בהמות
בורחות לו, והוא רודף אחריהם. וכשהוא רודף אחריהם, אחרי הבהמות, הן נכנסות לים. ומי רץ יותר מהר? פרה או בן אדם? הייתם פעם פרה רצה? או שור? מי מהיר יותר? לא שאלה מורכבת. שיער או שברים עוד יותר. סביר להניח סיגה מהשברים. עכשיו תראו איך אבי נחם מתאר את זה. אם כבר בתחילת הדרך הוא היה רואה שהם התרחקו מאוד ממנו, אז הוא היה מתייאש. הוא היה בכלל רודף אחר. אם נשאר היו שמים מה שנקרא פותחים פער של יוני למאוד באופק. אבל מה? הם כל פעם רצו קצת ונעמדו. ברגע שנעמדו, מה זה נתן לו תחושה של הנה אני משיג אותם. הושט היד וגע בה. הוא מתקרב אליהם, כשהוא סמוך אליהם, שוב בורחים. אני יודע אם להגיד בורחים או בורחות, עוד לא החלטתי אם נתאר את זה כפרות או כשברים, אז תסליחו לי עם הגוון תוך כדי ולא יהיה עקבי, תוך כדי כיאור המקרה, וככה כל פעם ממתינים עד שהוא יתקרב ושוב מתרחקים, ואז הוא אומר, טוב, אני כבר, אין לי סיכוי, ואז הוא רואה שהם עצרו לנוח, לאכול, אז הוא אומר, אם פה, אני אוכל להתפרס אותם. עכשיו, מה הרעיון פה? שיש סיטואציה כזו בחיים, כבן אדם מנסה לפעמים להשיג משהו, ובמקרה הזה זה פחד. למה זה פחד? כי 5 דקות, 10 דקות אחרי שהוא כבר רץ לתוך היער, לחפש את הבהמות, והתיאור הוא שזה היה בעצם קבוצה של אנשים של אותו סוחר גדול, סיטונאי בהמות, שהובילו את העדרים שלו. הקבוצה הגדולה הזו לא יכולה להתעכב הרבה זמן. אם אחד מחברי הלך לחפש את הבהמות 10-15 דקות, אפשר להתעכב. אבל מהרגע שהוא נכנס לתוך היער, הם חייבים להמשיך. זה עדר ענק, זה המון מובילי בהמות. זאת אומרת, שאם הוא לא תפס את הבהמות בשעה הראשונה, והם כבר הובילו אותו לתוך עומק היער, אין לו מה להמשיך לרדוף אחריהם. גם אם הוא יתפס אותם עכשיו, הוא כבר לא ימצא את כל החבורה, או לא ימצא את הבוס. ואנחנו רואים שהרדיפה ממשיכה וממשיכה, הוא כבר לא יודע אחרי מה הוא רודף. אם בן אדם רודף אחרי משהו, ואם הוא רק היה מיישב דעתו, שגם אם הוא ישיג את הדבר, אין לו מה לעשות עם זה. מה יעשה איתם עם הבהמות? יעשה איתם על האש? חשבו אדם בודד עם 2 שברים על האש. מה יעשה איתם? ובלילה רבי נחמן מתאר את זה שמגיע הערב, הוא עולה לישון על איזה עץ. לצורכי ביטחון, הוא עולה לישון על עץ, הוא כבר התייאש מהם, אבל בבוקר מי מחכה לו מתחת לעץ? אמורים לדעת, זה שיעור בהשתתפות הקהל. עכשיו זה בהמות, נקרא לזה בהמות. חכים לו מתחת לעץ. זאת אומרת שביום החדש, הוא כבר חשב, לפעמים בן אדם מחליט להרפות מזה עניין שמטריד אותו בחיים. ואם הוא היה נחוש בהרפייה הזאת, הוא היה מביא רווחה לחייו, בהיבט מסוים. אבל לפעמים הדין מתלבש בדמיונות, או בפחדים, או בחוסר היכולת שלו ליישב דעתו, והוא כל הזמן מנסה להשיג את זה, ואז, וכל פעם שהוא מרפא, למה באמת בן אדם מרפא? הוא מיישב דעתו שזה כבר בלתי מושג, שזה לא ילך. אז איך גורמים לו בכל זאת להמשיך לבזבז את זמנו על אותו עניין? נותנים לו את התחושה שבעצם עוד מאמץ קטן. עוד מאמץ קטן וזה קורה. לפעמים זה יכול להיות משפטים שבן אדם מנהל. תצא לי, זה חבר שבוע שבא, הוא סיפר לי, שיש להם מאבק ירושה במשפחה, שנמשך 13 שנה. אמר לי, הם 6 אחים,
הוא איש רוחני, אומר לי, איך שהתחיל הסיפור, חתמתי על ויתור, הבנתי מה הולך להיות. אומר, חמשת האחים נאבקים 13 שנה, עוד לא הגיעו לשלב ההוכחות בבית משפט, וכל החמישה על כדורים, על כדורים פסיכיאטריים, רק בגלל המתח הזה, שאנשים שיש להם כל מיני עניינים סיבות לקחת כדורים. אבל פה יש דברים שבלתי נמנעים, מכל מיני זה. אבל פה אומר, זה הסיפור שהם שזה עם כדורים? אומר, תדע לך, אם הייתי רב על הדברים, בחיי סיפר לי כמה דברים שהוא ויתר עליהם בימי חייו, אומר, היו לי עוד כמה מיליונים, והייתי מושפז בית חולים פסיכיאטרי. אז ברוך השם, אני חי. אבל לשמוע סיפור כזה עם פרטים, אני אומר לו, 13 שנה עוד לא נגמר, ובדיוק מקרה מקרה, הוא אומר לו, אמר לי, אתמול היה מכות בבית משפט, לא רק הדיון במתח, פריס, תבינו, זה כבר בטח לכל אחד יש ילדים, נכדים, ומכות בבית משפט. אני באתי להתייעץ איתו על איזה עניין, שאני עסוק בעניין שלי, הוא אומר לי, תשמע, לי יש דרך, אומר, בעניינים הללו ישבתי את דעתי, שמה בן אדם בשם המחשבה על משהו שיכול להרוויח, מפסיד את חייו 13 שנה של מתח, את מבינה שלא היה להם לא חנוכה ולא פורים ולא פסח, גם אם הם חגגו את זה, 13 שנה של מתח כזה, שווה לפחות, בואו נתמחר את זה, 500,000 שקלים לשנה. לא, אז בוודאי, אבל אני הולך על המינימום, חשבתי, אבל הנה תמחר על 500,000 שקלים לשנה. 13 שנה, יש לנו, כמעט שאני לא חצי, אומר, וגם אם כל אחד יזכה במריבה שלו, אלו 100,000 דולר, 150,000 דולר. והרבה פעמים, אם בן אדם היה לו את היכולת ליישב דעתו בתחילת הדרך, עכשיו, זה לא חייב להתחיל את הדרך. סביר להניח שכל אחד מהם ירער בכל מיני תחנות, כעבור שנה, כעבור 3 שנים, כעבור 5 שנים. אז הוא אמר, טוב, אם כבר בזבזתי 5 שנים, וזה נראה שזה אוטוטו, אם כבר הלכו 5 שנים, תוך שנה זה נגמר, ונפתור את העניין. יש קונפליקט הזה בתורת המשחקים. בבקשה. תספר לנו שנדע במה מדובר. מציגים שני אנשים שיש איזה, גם הכי מוכר זה דילמה תעציר, ויש גם דילמה של שני אנשים שמתגרשים, כאילו בעל ואישה, ויש להם שני אפשרויות, או לקחת עורך דין שעולה 100,000 שקל, או והוא כאילו עורך דין פשוט, או עורך דין מומחה. והוא עולה נגיד ש... אם שניהם לוקחים עורך דין מומחה, אז הם מקבלים חצי חצי, אם שניהם מקבלים, לוקחים עורך דין פשוט, הם גם חצי חצי. אבל אם אחד לוקח מומחה ואחד לוקח פשוט, אז 75% ו-20%. כאילו, ואז השאלה, מה יקרה בסיטואציה הבאה. שניהם חושבים לעצמם, מה שלא יהיה, אני אקח את המומחה. מה שלא היה, אני אקח את המומחה, אז נוצר מצב אבסורדי שאנחנו נקצת עורך דין. כביכול המצב האידיאלי לשני... זאת אומרת, כביכול, אבל היסוד שבן אדם אומר, אני אקח את המומחה, שהוא מניח שהוא לא יעמוד הפשוט. כן. ובפועל יצא ששניהם המומחים והם מגיעים לאותה תוצאה... לא, מה שהקטע זה שלא משנה מה השני ייקח, תדע לך את המומחה. כי אם היריב לוקח מומחה, עדיף לי גם מומחה, עדיף חצי חצי. אם הוא לוקח רק פשוט, אז גם עדיף לי מומחה. מקווה 70% זה... כאילו 70% זה מהדברים. אז זה לא משנה מה שאני עושה, עדיף לי את המומחה. ואז נוצר מצב אבסורדי, ששניהם לוקחים את המומחה ושניהם מפסידים הכי הרבה. למה זה נוצר? מכיוון שיש שיווי משקל נוסף במשחק, אז זה משחק. יש שיווי משקל נוסף. שיווי משקל נוסף קיים ששני הצדדים ושוב מגיעו לחלוקה זה חצי חצי. שניהם לקחו באסטרטגיה הטובה ביותר להם את הטוב ביותר שעולה להם 350 שקל.
תחשבו על כך שהם יכולים להגיד, לפני שחותכים בואו נעשה חצי שנה טיול באירופה, מאותו סכום ש... עכשיו, העניין הוא שהיכולת להינצל מהסיטואציה הזו היא מועטה. זאת אומרת, כי האגו והסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, הוא מאוד קשה להיחלץ עם אותו בן אדם שדיברתי איתו, זה אגב, זה הלכתי להתייעץ איתו, כי אני מחזיק ממנו כמורה רוחני, שידעתי מה הוא ייעץ לי, זאת אומרת, הלכתי להתייעץ עם מישהו שאני יודע לאיזה כיוון הוא יכר דבריו, זאת אומרת, כי אני מכיר אותו, אבל לא הכרתי את הסיפור שלו, ידעתי את הדעת שלו, אומר, לא, יש לי סיפור כזה גם, סיפר לי עוד... עוד כמה דברים. היכולת הזו להתבונן זה לעומק, לזה קוראים יישוב דעת. אנחנו אומרים, ליישב דעתו היטב בעניין הזה. אבל אני רוצה, קודם כל זה מרתק לי ממש תודה לך ולך על ה... אז הדילמה הזו אפשר למצוא אותו ברשת במאמר ספציפי, מה הכותרת? דילמה תעשיר או דילמה כזה, בכלל תורת המשחקים, תחום כזה שכולו מדבר על מה היה קורה אם היינו רציונליים. כל ההחלטות שלנו היו ברמה הרציונלית הגבוהה ביותר, ומה שיפה לפי דעתי שהרבה פעמים הוא מביא שם דוגמאות, כאילו דילמות, שאם שני הצדדים באמת היו גם רציונליים וגם פועלים ב... דרך הכי יעילה בשבילם, נוצר מצבים אבסורדים ששני הצדדים. כן, אבל הכי יעילה בשבילם זה בעצם גם לשחרר עוד בתחילת הסיפור. זה תובנה של שצריך להפיל את הרגל. קודם כל זה נפלא, וזה ממש מעשיר את השיעור שהבאתם את זה פה. אני רוצה אבל לחזור ולומר בסיפור איך אנחנו נגרים כל פעם, מה היה הדימוי בסיפור שהוא כבר זהו לילה, ירד הלילה על היער, אין סיכוי שנתפוס אותם, יום שלם רדפתכם, הוא ישן על העץ. הבוקר אומר זהו, אני אחזור עכשיו הביתה, אחזור לשגרה שלא יודע, אעשה משהו. ואז הוא יורד מהעץ ומי מחכה לו מתחת? הבהמה. ולא רגע, הם עומדים בכזו פוזה, שבתחושה, הנה, זה היה שאלה למשיך, רושת היד וגבה, פוזה. אתה אומר, למה? כי אם הם היו 200 מטר מהעץ, אני אומר, זה כבר לא הסיפור שלי. אומר שהמנגנון הזה, שגורר את הבן אדם, לאבד את ימיו, ולחלות את שנותיו, זה המנגנון של, הנה, הנה זה קורה. והוא שוב מבלה על זה כמה ימים. יש הרבה התפתחויות בסיפור על יום אחד, והוא לא תופס אותם. אני חוזר ואומר, שגם אם הוא היה תופס אותם, ניתחנו שאין לו מה לעשות איתם עם הבהמה. הוא רודף לכם מפחד, זה לא תאוות ממון, אין לו עניין לתפוס דווקא דמות למכור אותם בשוק החופשי. זה רדיפה של איזשהו פחד, אבל הוא לא מברר ממה הוא פוחד, כי הסוחר, כי רבי נחמן מתאר שהוא היה אכזר, והיה איתו קשוח מאוד, אין סיכוי שהוא נמצא אותו, אין סיכוי שהוא עוד... גם אם יתפוס את הבמות, לא יודע איפה לאתר אותו, איפה למצוא אותו, איך לצאת מהים. אבל הפחד גורם לנו להיות מאוד יצירתיים, מאוד אקטיביים, מאוד פעלתנים, אם אקטיבי לא עזר, אז לצאת מגדרנו, ויש פחד שהוא משתק, במקרה הזה זה דוגמה באמת של פחד שהוא מביא לפעולה לא רלוונטית, נכון? יש פחד שהוא גורם לשיתוק גמור, אבל פה דווקא הדוגמה היא, פועל ופועל ופועל ופועל, ומחלה את זמנו, ואז יום אחד, הוא פוגש את איש היער. איש היער זה דמות רוחנית. איש היער זה אדם גדול.
שבתוך הסיפור זה דמות פילית כזה. ואז הוא אומר לך, הוא אומר לו, שואל אותו איש היער, זה כינוי לצדיק, כינוי למורה רוחני, ואמר לו, היינו אדם היער לבין המלך האמת, מה אתה עושה כאן? השיב לו שהוא רודף אחר בהמות קנאי. אמר לו האדם הנ"ל, חדל לך לרדוף אחר האבנות, כי אין זה בהמות כלל. רק האבנות שלך, הם מוליכים אותך כך. די לך, כבר קיבלת את שלך. היינו העונש שלך, כבר קיבלת, ואתה חדל לך מלראותם עוד. בואי מי ותבוא למה שיראות לך. בעצם אומר לנו יסוד גדול ישעיהו, שהמרדף הזה זה סוג של עונש. אנחנו לא יודעים בדיוק על מה, במקרה הזה, כביכול, אנחנו הרי פוחדים ממשהו לא טוב שיקרה, ורודפים למנוע את זה. אומר לו איש היער, הלא טוב שיכול לקרות, זה לא משהו עתידי. זה עצם המרדף, זה הלא טוב שקורה. זאת אומרת, אתה פוחד מלאבד משהו, אבל אתה לא לוקח בחשבון שהדבר הכי מפחיד, אם נחזור לסיפור קודם, זה לאבד 13 שנות חיים. כי כשבן אדם נמצא בסכסוך, הרוב המוחלט של בני אדם, אין להם הפרדה רגשית. זה תוכן את המחשבות כל הזמן. בבית כנסת ובחיק הטבע, במסיבה ובחתונה ובחדר שינה ובמקלחת, ובשהייה עם כל דבר זה האגו שחווה את החרדה הזאת. אז איש היער נותן לנו יסוד, אומר לו, המרדף עצמו זה העונש. אם ניקח את הדוגמה של המשפט, למרות שזה לא דוגמה במיוחד צבעונית של אותה משפחה, אבל לפחות נוכל לשאול, בעצם החרדה מלהפסיד סכום מסוים. ואני אמרתי 100,000 דולר, אבל בואו נגדיל אותו למיליון דולר. אם בן אדם היה מלבדתו, היה רואה שהוא כבר הפסיד, וכמה אנשים איבדו את חייהם בהקשר הזה של הנזק למערכת החיסון, הנזק לכל המערכות בפנים, הנזק ליצירתיות, הנזק להשראה, הנזק לנוכחות. ופה מופיע המשפט, חדל לך לרדוף אחר האבונות, כי אין זה בהמות כלל, רק האבונות שלך הם הולכים אותך כאן. לא יודע מה איתכם, אבל לי המשפט הזה עושה את זה. האבנות במילים אחרות, מה זה האבנות? הוא אומר לו, יש איזושהי נקודה שאתה עברת בחיים, שיש משהו לנקות, יש משהו לתקן, ולפעמים כביכול הדברים שבעבר נהגת לא נכון או הדברים שפגעת באחרים, אז לפעמים המחיר של זה זה הטרדה או הפחד. עכשיו, אם היה לו את היכולת להרפות מזה בהתחלה, זה גם סוג של תיקון רוחני. לא רק לפעמים בן אדם שכתיקון רוחני מוותר על המאבק, זה גם מנקה את הקרמה שלו, ולא רק זה שהוא סובל איסורים של פחדים וטלטולים. אבל העניין הזה זה היכולת ליישב את הדעת. כי הפחד
הוא יותר חזק, בסוג של פחדים שלמים, מכל רציונל. זאת אומרת, יש משהו קמאי, ראשוני, בפחדים מסוימים, שלפעמים זה כל כך עוצמתי, כל מה שלמדנו, כל מה שאנחנו יודעים, כל מה שהאמנו, נמצא בדרגה אחת מתחת לפחד, שהוא השולט והוא המכוון. ואם בן אדם זוכר לפעמים רק מקריאת הסיפור הזה, אמר לו האדם ענה לי שהיה חדל לך לרדוף אחריו. כי אין זה בהמות כלל רק העוונות שלך. מוליכים אותך כך. מה הוא מוצא? תניח. הוא אומר, תניח למרדף. אומר, תדע לך שאתה בעצם שילמת כבר את המחיר בעצם זה שבזבזת ימים יקרים בגלל הפחדים שלך. ואני רוצה לשאול פה שאלה, אתם לא צריכים לשתף בסיפור אישי, אבל אני רוצה לשאול ככותרת, בלי לפרט. מי יש לו ניסיון בימי חייו שבגלל פחדים הוא איבד ימים יקרים ושבועות בחייו שירים את היד? לא שאני עם בן אדם, הזמנתי להרים את היד. תודה לכם. ובטח אלו שלא הרימו, לא שמעו את השאלה טוב. עכשיו, בוודאי שזה לא כולם, אבל הנקודה הזו שאומר לו, חדל לך מלרודפה מאוד. זאת אומרת, שהמתנה הכי גדולה שאנחנו יכולים לקבל, שיבוא מישהו וילחש לנו באוזן ויגיד לנו, חדל לך מלרודפה מאוד. עכשיו, החדל לך מלרודפה מאוד, כפי שאמרתי לך עם הסיפור הזה של 13 שנה, אם בן אדם אחרי 5 שנים אומר, אין סיכוי, זה לא שייך, ביום הראשון הייתי יוצא מזה. אבל אחרי 5 שנים, גם בכל שלב, יבוא הבן אדם ויגיד לנו, חדל לך מלרודפה. חדל לך מלרודפה. עכשיו, הדיבור הזה חדל לך מלרודפה מאוד, כי הוא אומר לו, אתה, קודם כל הוא מיישב דעתו, אומר לו, תראה, אתה כבר מבין שהמרדף הזה אין בו תועלת. א', גם אם תשיג אותם, אין לך מה לעשות עם הבהמות, וב', אתה רואה שזה דפוס שחוזר על עצמו. אתה כל פעם... והוא מציע לו את זה גם אחרי שהוא כבר מה שנקרא, עבר כבר איזה בית ספר ביער. שהוא ראה הימים שחלפו. אתה אומר, וואלה. צריך לפעמים פתאום להסתכל, זה באמת הדפוס. כל פעם הם נותנים לי תחושה שזה אוטוטו קורה. ובדיוק אחרי שהחלטתי שאני עוזב את הנושא, וככה זה קורה, החלטתי שאני... היצר הרע. היצר הרע? שפה הוא מתלבש, בסיטואציה שגורמת לנו לא להיות בקשר עם ההוויה שלנו. המחיר זה איבוד ימים ושנים. כרגע אנחנו מספרים את הסיפור. אם היה לי הייתי זורם איתה, כרגע אנחנו נותנים לסיפור לדבר, ויש ביטוי כזה שיש לשמוע מלך שאומר, תן לחכם ויחכם עוד, זאת אומרת, תנסה לראות איך זה נוגע, אבל בשביל זה לא צריך למהר לקחת זה לחיים שלנו, אלא ליהנות משעת סיפור. הנקודה הזאת. בעיקר הדיבור הזה, אתה, חדל לך מלרודפה. אי אפשר לדעת לאן הדברים הללו יגיעו בשגחה פרטית. אני גם מחליט השיעור, כזה מי שיצא יכול לקבל אותו. אם רק המילים, חדל לך מלרודפה.
בבקשה. אני יוצא אותך פה, זו הבחנה מאוד חשובה. האם הפעולות החוזרות ונשנות אני עושה מתוך השראה או מתוך פחד? בפחד אין השראה. אדיסון עבד מהשראה. היה לו את החזון, והוא כל כך היה נאמן לחזון עד למימושו. וההערה שלך היא רבת חשיבות. שעוד דבר, החלק הראשון של דבריו, שמחה? טל. חלק הראשון של דבר של טל, כשבא מישהו ואומר לי חדה לך, זה יכול להיות רלוונטי עבורי, שזה באמת מתיישב אל ליבי, שאומר וואלה, זה באמת מרדף לא רציונלי, זה כל פעם. זאת אומרת, זה שמישהו אומר לי, זה לא מספיק. זה שזה פוגש איזו התבוננות, או עירורים שהיו לי קודם, רק לא קיבלו את התוקף, אז אני יכול לבצע עם זה משהו. תודה. אחרי זה, איש היה נותן לו איזשהו כלי. והכלי הזה, אומר לו, כששמים אותו על בהמות, הוא מתחיל לנגן. הוא אומר לו, זה יעזור לך להגיע לייעוד שלך. הוא מגיע לאיזשהו מקום, באמת שם את זה על איזה סוס, ומתחילה שם מוזיקה, ובא בן אדם, אומר לו, תמכור לי את הכלי הזה. אז הוא אומר לו, תראה, זה כלי כל כך יקר, אין מה לעשות, אני לא יכול למכור אותו, אין לו מחיר, אין לו תמורה. אז הוא אומר לו, בן אדם, נכון, זה יקר מאוד, אבל מה תעשה עם זה? תרשים אנשים, הוא אומר לו, זה כמו קומדיה, אתה תעבור אחרי זה עם הכובע ויתנו לך מטבעות. אם תיתן לי את זה, אני אלמד אותך דבר מאוד משמעותי. נלמד אותך להבין דבר מתוך דבר. הוא אומר לו, אני אתן לך ידע, קיבלתי מאבותיי או מאבות אבותיי. להבין דבר מתוך דבר. הוא מסכים. ואז הם עושים את החילופים הללו, הוא מלמד אותו, אז הוא מגיע לאיזה ממלכה. ולמרות שאנחנו בחלק האחרון של השיעור, אבל צריך פה ריכוז מחדש, כאילו זה תחילת השיעור. מגיע לאיזה ממלכה, ולא נותנים שם לאנשים רגילים להיכנס. אומר לו, תראה, לממלכה הזו קוראים ממלכה חכמה ומלך טיפש. בעבר היה בו מלך שמת, קראו לממלכה מלך חכם וממלכה טיפשה. והמלך השאיר צוואה. שמי שיחזיר לממלכה את השם הראשון שלה, מה היה השם הראשון שלה? מלך חכם וממלכה טיפשה, או מדינה טיפשה, הוא יהיה המלך. אנחנו לא נותנים לאף אחד להיכנס, רק למי שמוכן לקחת לעצמו את האתגר. לעשות פעולה שתחזיר לממלכה את שמה הראשון. כרגע קוראים לממלכה מדינה טיפשה, סליחה, כרגע קוראים לממלכה מדינה חכמה ומלך טיפש, ומי שיחזיר את שמה הראשון, אז הוא מתוך שהוא הבין דבר מתוך דבר, הוא אמר, אני מוכן להיענות לאתגר. אז אמרו לו, תדע לך, אין אנחנו טיפשים, אלא ביחס למלך הקודם שהיה, היינו טיפשים מולו. הוא היה כל כך חכם, אז לכן קראו לזה מלך חכם ומדינה טיפשה. ולכן זה הגעגוע שלנו למצוא מלך שיחזיר לאצבע הראשון. טוב, הוא אמר אני מסכים. שאל מה? ואז אמרו לו, מה האתגר? אז אמרו לו, יש גן.
נקרא את כל הקטע הזה מתוך הכתוב, ויודעו אל השרים שמצאו איש כזה שרוצה לחגור מותניו לזה, להחזיר למדינה השם הראשון, והביאו אל השרים של המדינה. אמרו לו השרים, תדע שגם אנחנו, אין לנו טיפשים חס ושלום. רק שהמלך, שהיה חכם גדול, מופלג מאוד, אשר כנגדו, היינו כולנו נחשבים טיפשים. ועל כן הייתה המדינה נקראת מדינה טיפשית, הוא מלך חכם, אחר כך נפטר המלך הנעל ונשאר הבן מלך, וגם הוא חכם. אבל כנגדנו אינו חכם כלל, על כן נקראת המדינה, עכשיו להפך, מדינה חכמה ומלך טיפש. והניח המלך צוואה, שמי שימצא חכם כזה, שיוכל להחזיר למדינה השם הראשון, הוא יהיה מלך וצבא לבנו, שכשימצא איש כזה, יסתלק הוא מן המלוכה, ואותו איש יהיה נשא המלך. אין כשימצא חכם כזה, שיהיה מופלג בחוכמה מאוד מאוד, עד שכנגדו יהיו כולם טיפשים, הוא יהיה מלך. כי זה האיש יכול להחזיר למדינה השם הראשון, כי יהיו חוזרים וקוראים אותו מדינה טיפשית ומלך חכם, כי הם כולם טיפשים כנגדו. על כן תדע לאיזה דבר אתה מכניס עצמך. כל זה אמרו לו השרים הנ"ל, ואמרו לו, היינו גם כן השרים הנ"ל, הניסיון יהיה אם אתה חכם כזה, ופה מגיע האתגר המעשי. היות שיש כאן גן שנשאר מן המלך שהיה. שהוא היה חכם גדול מאוד. והגן הוא נפלא מאוד מאוד. שגדלים בו כל כלי מתכות, כלי כסף, כלי זהב, הוא נפלא ונורא מאוד. אינני יודע מה המשמעות הסמלית של כלי כסף וכלי זהב, אבל מה שחשוב, שזה מתואר כגן נפלא מאוד. אך אי אפשר לקנוס בו, כי כשנכנס בו אדם, אז היית תקף מתחילים שם לרודפו ורודפים אותו. והוא צועק, והוא אינו יודע כלל, ואינו רואה מי רודף אותו. וכך הם רודפים אותו עד שמבריחים אותו מהגן. על כן נראה אם אתה חכם, תוכל לקנוס אל הגן הזה. הבנתם את האתגר? זה גן מדהים, שמי שנכנס לשם, רודפים אותו ומכים אותו, והוא בורר. לא, בוא נראה אתגר, אם תוכל להיכנס. במילים אחרות, ברגע שאמרו לי, שרוצה לבדוק אם הוא חכם, אז הייתי מציע, שיתנו לו איזה חידה מתורת המשחקים, איזה אתגר אינטלקטואלי, חידה פילוסופית, ואנחנו רואים, שהאתגר שמציבים לו, זה אתגר של התמודדות עם פחד. ונחן בעצם מחדש פה לצורך הסיפור, שההפך מחוכמה זה פחד. בשפת היום היום ההפך מחוכמה זה טיפשות, ההפך מפחד זה אומץ או ביטחון. אבל אצל רבי נחמן, ההפך מחוכמה זה פחד. וההפך מפחד זה חוכמה. זה חידוש רעיוני. זאת אומרת שההתמודדות עם פחד קשורה בחוכמה, ולא בכוחניות או באומץ. ואז, על כן נראה אם אתה חכם, אם תוכל לקנוס אל הגן הזה. ושאל, אם מקים את האדם הנכנס. שואל שאלה מאוד ברורה. אם מקים את האדם הנכנס. אמרו לו שהעיקר שרודפים אותו, והוא אינו יודע כלל מי ומי רודף אותו, בורח בבעלה גדולה מאוד, כי כן סיפרו להם בני אדם שנכנסו לשם. אז מה אנו לא מקים או לא מקים? אני חוזר שוב, שימו לב למילים. ושאל אם מקים את האדם הנכנס. אמרו לו שהעיקר שרודפים אותו, והוא אינו יודע כלל, מי ומי רודף אותו, בורח בבעלה גדולה מאוד, כי כן סיפרו לבני אדם שנכנסים לשם. מקים או לא מקים? עכשיו תראו דבר מעניין, למרות שהם נחשבו למדינה חכמה, אמרו לו גם כשקראו לנו מדינה טיפשה, זה רק מול המלך שהיה. הם בעצמם לא העיזו לנסות להיכנס לגן. כי כן סיפרו להם בני אדם שנכנסו לשם. הפחד כל כך היה חזק סביבתית שאין להם אפילו את החוויה של לנסות בעצמם. והלך אל הגן. היינו זה הבן מלך האמת וראה שיש לו חומה סביב. השער פתוח ואין שם שומרים. כי בוודאי אין צריכים שומרים לזה הגן. היה הולך אצל הגן, מסתכל וראה. שעומד שם אצל הגן אדם, אין שם מצויר שם אדם. והסתכל וראה שלמעלה מעל האדם יש דף שקוראים טאבליץ, אז הכוונה היא איזה שלט. וכתוב שם שזה האדם היה המלך לפני כמה מאות שנים, ומי המלך הזה היה שלום. כי עד אותו המלך היה מלחמות, וכן אחריו היו מלחמות, ומי המלך הזה היה שלום, והתבונן מחר שכבר נעשה מבין דבר מתוך דבר כנ"ל, שהכל תלוי בזה האדם. עכשיו, שימו לב שוב, והתבונן מאחר שכבר נעשה מבין דבר מתוך דבר. שהכל תלוי בזה האדם, בדמות הזו שבמה והיה שלום,
שכשנכנסים לגן ורודפים אותו, אין צריכים לברוח כלל, רק לעמוד עצמו אצל האדם, ועל ידי זה ינצל. במילים אחרות, כל אלו שנכנסו לגן בעבר, ומתואר עליהם שהם רודפים אותו, ואומר, כשנכנס בו אדם, אז הייתי כמתכנית שם לרודפו, ורודפים אותו, והוא צועק, ואינו יודע כלל, ואינו רואה מי רודף אותו, וכך הם רודפים אותו עד שמבריחים אותו מן הגן. הוא השיג בתבונתו את המשפט שכשנכנסים לגן ורודפים אותו, אין צריכים לברוח. זה משפט כמו שיש סטיקרים של משפטים של רבי נחמן, כל העולם כולו, וכולי, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, יכולים לתקן. וגם משפט של רבי נחמן, סטיקר. וכשנכנסים לגן ורודפים אותו, הגן זה המקום המבורך שבו אני רוצה להיות. שגרת היום יום זה יכול להיות הגן. כשנכנסים לגן ורודפים אותו, מה אני עושה? אני בעצם חוזר למשפט הזה כמה פעמים, אני מוציא אותו מההקשר, אני עושה עליו כמו איזושהי משפט שיחרד בתוכנו, כמו הזכרתי מקום חדל לך מלרדוף אחר הבהמות, אחר. וכשנכנסים לגן ורודפים אותו, אין צריכים לברוח כלל. אם בן אדם בתחושה שהוא צריך לעשות משהו, או לתקוף או לברוח, אין צריכים לברוח כלל. רק לעמוד עצמו אצל האדם. האדם זה בעצם המקום שבו המימד שבתוכנו, המושג אדם, ונעשה אדם בצלמנו, זה ההיזכרות לניצוץ האלוהי שבי. ההיזכרות, משפט שאמרו חז"ל, בשמך יקראוך, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך. אין אדם נוגע במוכן לחברו, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא הנימה. כל בן אדם יהיה לו את נקודת האמונה. תראו, סיפרתי לכם מקודם על אותו אדם שחתם על הוויתור במשפט המשפחתי, אז זה יכול להישמע כמו חוכמת חיים, איך לא להינזק מסכסוך מתמשך. אבל יש פה גם היבט של אמונה שהוא לא מפסיד כלום. זאת אומרת שמה שראוי לו זה עוד היבט. אני הקדשתי תשומת הלב כאילו על איזה חוכמת חיים לא להסתבך סתם במריבה לא שייכת. אבל המימד האמיתי שמה ששלך יהיה שלך. הוא אמר לי, הוא אומר, תדע לך, זה הביטוי שהוא אמר, קיבלתי פי שבע ממה שיכולתי לקבל במשפט הזה כשהוא, אם הוא היה אמור להצליח, מה שקיבלתי עד היום, אלוהים שלח, זה המילים שלו. פה, לעמוד עצמו אצל האדם, האדם, זה המימד של האמונה. המימד של הנוכחות האלוקית שיש בתוכנו בכל אחד. ויש פה עוד נקודה אחת, ועל ידי זה ינצל, ויותר מזה, שאם ייקחו את האדם הזה, את אותה דמות, ויעמידו אותו לפנים בתוך הגן, אז יוכל כל אדם להיכנס בשלום אל הגן הזה. כל זה הבין, זה הבן מלך האמת, על ידי שהיה מבין דבר מתור דבר. והלך ונכנס אל הגן, ותקף שהתחילו לרודפו, הלך ועמד אצל האדם הנעל, שעומד אצל הגן מבחוץ, ועל ידי זה יצא בשלום בלי פגע כלל. כי אחרים, כשנכנסו לגן והתחילו לרודפם, היו בורחים בבעלה גדולה מאוד, והיו מוקים ונלקים על ידי זה. והוא יצא בשלום ושלווה על ידי שעמד עצמו אצל האדם הנעל, ואם אתם מצפים שכבר מיד המליכו אותו למלך, אמרו לו, תראה, אמנם עמדת באתגר, אבל בשביל להיות מלך יש עוד אתגר. אתגר מרתק מאוד שבסוף הוא גם עמד וזכה לקבל את מלכותו בחזרה, זאת אומרת, זה בעצם אותה דמות שהייתה ראויה להיות מלך ועוברת
סיפור של סבל, להכשיר אותו למדרגה היותר גבוהה של חייו. אז עד כאן שעת הסיפור להיום. זה סיפור שהוא כל פעם אפשר לדבר עליו בכל מיני היבטים, אבל היום המחרוזת שאותו הלך לסיפור מההתחלה עד הסוף, זה העניין הזה של הפחד. זאת אומרת, זה הפחד שגרם לאותו בן מלך מזויף לעשות עוולות לשני, זה הפחד שגרם לרדיפה אינסופית ביער, והפחד שגרם לאנשים לא להיות לברוח בבעלה. אז אני מאחל לכם שתחלמו בלילה למשפט, שכשנכנסים לגן ורודפים אותו, אין צריך לברוח כלל, כי במימד מסוים או בבחינה מסוימת, החיים שלנו זה גן עדן. זאת אומרת, זה פוטנציאל של גן עדן. המרחב שבו אנחנו חיים זה גן עדן. ומה מוציא אותנו מהגן? זה הדאגות. נתעצב בדאגה. איך הוא אמר שם? שכיוון שנתעצב בדאגה, הם צריכים לטייל אותו. בעצם יש מנגנון שכל הזמן, יום יום, מנסה להוציא אותנו מאותו גן. ובאו אנחנו אומרת, אם תוכלו לשמוע לי, זה לא סתם לשמוע, זה גם להבין דבר מתוך דבר. כל אחד שקורא את הסיפור, שומע ממנו, מתחיל לקבל את הנקודות הראשוניות שלו, כשנכנסים לגן ורודפים אותו, אין צריכים לברוח כלל. ובתחילת הדברים גם אמרנו, שכשאתה לא בורח, זה לא רק נתינה לעצמך, זוכרים איך את הדף מהדברים? זה נתינה גם לרודפים. כי גם הרודף, בתחושה שהוא יכול להרע לך, זה גם, זה כביכול חוסר שקט עבורו. השקט שלך שישאיר את הרודף על מקומו, זה בעצם, השקט שלך נותן גם לכל הסביבה. תודה להיותכם, תודה לקשב, תודה לפנים המהירות, תודה ללב הפתוח ובהצלחה לכולנו בשיעורי בית.